שלום, כמה זמן שירות צבאי? כשיש ללכת לצבא, כולנו, זה מובן מאליו. השאלה היא, כמה זמן? האם 3 שנים? או הסדר של תלמידי ישיבות, 1-2 שנים? או לחתום קבע? תשובה, הכל נצרך. כדי לבנות מדינה צריך אנשי משק, אנשי נשק ואנשי משק, ולא פחות מזה צריך אנשי רוח ואנשי אמונה. שכולם יהיו אנשי נשק ומשק, לא די בך, לא ייתכן. ושכולם יהיו אנשי רוח ואנשי אמונה, גם לא. לכן יש לעשות חשבונות צודקים. כמה ללכת לצבא, כולם חייבים. כמה זמן, זה תלוי בשאר תפקידים, בשאר אחריות שיש לאדם. שלום.